אז מה קורה פרואים? אנחנו כאן בעוד סרטון חדש וראשון, והיום אנחנו נשחק עם גיא, נבחון את העונה החדשה. היי. היי גיא, אז יאללה בואו נתחיל את הסרטון. אל תשכחו לשים סאב, לייק ופעמון. בואו נתחיל. אז יאללה חברים, בואו נתחיל. גיא, תבחר איפה ננחת. נותן לי את הכבוד? יאללה, כן. אני אומר בוא נלחץ על בוס. השאלה, מה זה? וואלה, זה למה הוא מתקדם עם אותו? לא, בוא ננחת כאן. אני חייב להראות לך ולכם חברים פשוט הרכבת התרסקה פשוט ואין יותר רכבת. באמת? איפה הרכבת? What the... יש מקום כזה שרואים את הרכבת כאילו התרסקה. באמת? כן. כן. בוא נדבר על זה שהרגע ראיתי מסעית אוטובוס רגע. כן, זה אוטובוס, חזרו האוטובוסים. לא, אני יודע שחזרו אחי. לא ידעתי ידעתי לפעמים מפה. כן. חברים, אם אתם רוצים גם שאני אעלה עוד סרטונים על פורטנייט, על איזה משחק שאתם רוצים GTA, תרשמו בתגובות. הולך לספר גם על עצמי אולי נאוה? מה? הולך לספר גם עליי? כן. וגם לחבר שלי גיא יש ערוץ יוטיוב, תנו לו סאב, תנו לו לייקים על סרטונים ותגובה. אני אפילו אני אוסיף לעסקה הזו, אני אפילו אשים לך פוסט כאילו בערוץ שלי ואגיד שרשומי. יש לי קולה בעלות. מה? למה שיהיה קולה בפורטנייט? אל תשאל אותי שאלות, כתוב פה קוקה קולה, אני לא רוצה לשחק. מה אהבתי? אבל אהבתי, מה זה? בוא תראה, באמת כתוב פה קוקה קולה. רגע, איפה אתה? בוא. תראה איפה שכתוב בזה קוקה קולה. מה? קוקה קולה באמת. עזוב אחי, בוא נדבר על זה שמשהו השתנה בפיקקס כוכב, אני רואה את זה בצבע אפור. כן, זה באג, גם אני רואה גם את האייס בייקר. קודם מביא לך שילד. כמו סבר, פארק של שילד. כמו הבננה שאתה אומר לך רק HP? כן. זה מה שעושה. מקווה שהשוטגן הזה עכשיו טוב. כי אני לא מרים אותו בדרך כלל. אנשים. אנשים אני בא. יש לי צעדים. נו, אמרתי, אני חושב. עוד דף, הנה הוא שם. שם יפה. אני אצלו פה. זה, אבל אני לוקח אותו כסנייפר. היי, יורים לי. לא יודע מאיפה. הגוע? בן 8? עזוב לי אותו. הגוע? אני חייב... וואטסטה? איזה שוטגן מוכר? מה הוא מוריד את 8? טוב, אחי, אני מטורף עם ה-SMG הזה. אני מטורף איתו והרגתי ערבי. היי. מחבל. קבל מה נעשה. מה זה המובמנט NPC הזה שיש לי? ואיכשהו יש לו מובמנט טוב. טוב, בוא נעשה לו פיקקס. בום. אחד לקבל פיקקס. קבלתי את הנשק. מה? מת. what you way? מה היה לו? אני לא יודע איך להגיד בזה נורא שמחזירים נשק ישן ואז לא... הבנות כזה. באמת לא טוב. אני מת. אני לא מת. אתה בא? לא. לא מת. אחי, אני כל כך מטורף עם זה. אני מטורף רצח עם העצם. בשבילי זה כמו היה, תסתכל, זה מטורף.
אני עדיין צריך להתרגל לכוונת שאני הכרתי. אוקיי. לא, כי אני עדיין קצת מפספס, אבל כן. לא, כי תחשוב, אני גם עם שוטגן עם הכוונת הזאת. אז זה אני אומר. כן. היי, שתי דברות מפיקר. יופי, טוב שעשית את זה. עשיתי את זה, אבל... היי, אנשים! אני לא יכול גיא, אני קצת טוב. תן לי לעשות את זה. טוב, תודה על הקיל הזה. אין לי בעיה לעשות את זה קצת כדורגל, לא תתחתן. מה הם יעשו לי? קראת 3 קילים. אתה? 4. למה? כי למה לא? זה הסרטון שלך, נכון? כי זה הסרטון שלך, לא יודע למה, בסרטונים שלך תמיד... בומבו! קצת כי... נתתי לו כאפה, נתתי לו פאקינג כאפה מתמסלת. איזה באס זה לראות את זה ולהיזכר בסנייפר. זה לא, כן, אין סנייפר במשחק שתבין. למה? לא יודע, אבל לדעתי הכניס סנייפר. לא, זה רק הקרוסבו, זה לא סנייפר הכי בשום צורה. הבנת? כן. בוא אליי. בוא. אם משהו תעשה ספרינט על משהו, כאילו אני מרגיש בולבי ברול. כן. איך אני זוכר את התקופה שלא היה בכלל ספרינט? מה אתה עושה? לא סתם. אבל בוא נלך לפנות אנשים. יאללה בוא. צריך קצת פעם מעניינת. מה זה? מה אני מנסה לעשות? לא יודעת מה עושים את זה. כן, נעשה לך נפט. רק את המשין לנפט. אני צריך לעלות על זה, לא יודע למה זה טוב מראה לי. אני מה זה עושה? לא הבנתי. תכתוב לך? דף אחד. יאללה, סע לעזור. רגע, שזה מתמלא אפשר לקחת את זה עוד פעם, לא? לא, אבל לקחתי, הנה, יש לי את זה. עכשיו החלפתי את הנפט. הלוואי! יש פה מדליונים. בוא נפרוט עדיף. תירה בהם עם הזה, אני מעדיף... הם כאלה חזירי לוט שהם נכנסים לתוך הזו, ובא לי, אז אנחנו הולכים אחריהם די. אני קצת יש פה. למה אני לא יכול לחזור לנמל חלקי? בוא נחזור. באמת, בוא נאמר. בוא נלך הבונקר. איפה... תסביר. הבונקר פה. למה אתה נלך לדע של הזון? אבל אני שם לנו שילד, כן נכון. לא, תן לי. אוקיי. אוקיי, אני אוהב, נעשו את זה. לא. קודם איכשהו יצאתי מזה, אתה מעדיף את זה או את הפצצות? ברור שאתה מעדיף את זה, זה מכונת הריאה.
שלוש, אני לוקח אחד ואתה אחד. סבבה. תביא בא לי שמונים. אבל אם יצא לך את ה-SNG שאני לא תביא לי בבקשה. מה זה? למה דיגל? כי למה לא? באמת כי למה לא? יש! באמת למה לא? יש! מה אתה? מה? למה? אתה לקחת שתי... בוא נדבר, אתה יודע לקחת שתי... בוא נדבר על זה שנייה. לא נורא, נו. סתם. קח מדקט. לא, תנק יש לזה את הנשק. נו. תביא לי את המדקית איתך. אחי, אם אתה תשתרד את הנשק זה נראה כל כך שונא, אפילו טבעי. נו, גיא, אני אלך, אני קצת HP, נו. למה לא לקחת את הנשק? כי זרקתי לך. תן לי כוח. שירותים בשירותים. עדיף. תברח. עדיף שתשים מדקיט. עם פיקקס, משהו כזה. אחי, אבל... נו... למה הפיקקס נהיו אפורים? זה לא זה חרא. זה לא באמת, זה עדיין זה, זה פאק. בטוח לי. יהיה מצחיק אם זה באמת הפיקקס של FMC. תגיד, מה עם היום המפייף גם? אותו לא ראיתי. לא, יש, אני ראיתי. וואלה, הלוואי ניקח את הווין ראשון, לעונה. אני לקחתי, זה העונה הרביעי שלי. יאללה. ואתה יודע, אני מזכיר לך, אני עדיין עם הכתר. יאללה, בן אדם רוצה את חדש, הכוחות שלו. חברים. או, תביא את הכוחות האלה. אוקיי. אני לא מבין אם הוא תמיד משתלב לעונת קיץ, אתה מבין כמה אני אמר את זה? מה? זה אמור להיות עונת קיץ. איך אתה משתלב מהאווירה של העונה לקיץ? כן. משהו בצ'פטר 4 סיזון 3 היה אווירה של קיץ. תודה. טוב, בוא נלך לפרוץ צעד השני. אם זה חסכת כפיר. איפה יש אנשים אבל? זהו. לא באמת השאלה. פעם. עדיף בקומבט. אל תיקח לי את זה. תביא את זה! יש לי שמפניה, למה לא אמרת? תודה, תודה שלי. תביא! לקח. כאילו שלא הייתי מחזיר לך את זה, מה את בגובתך? יאללה. רוב זה אנשים. סרטן לא יכול להיות מענה בעברית. רק דיברתי. אפס HP? עצור, אני אראה אותם. או דאם. אחד שם אחי, ממש ווייט. פגוע. רואה מה התכוונתי? כוסה ברבק. גיא, תרימתי. איך אני ארים איתך? לא יודע. אחד קמפר, השני מסך דעתי. אתה רוצה לעשות עוד משחק? או שנסיים את הסרטון. יש לי סרטון עדיף. למה כנות סרטון? טוב, אז יאללה חברים, זה היה הסרטון היום, מקווה שנהנתם, אל תשכחו לשים סאב, לייק ופעמון. אני אשאיר את הערוץ של חבר שלי ותיתנו לו גם סאב ולייקים על הסרטונים. אם אתם רוצים סרטונים או מדריכים על משהו, תגידו. יאללה ביי חברים.